שלום, בפגישה הקודמת שוחחנו על הגורמים המעורבים בהקטנת הסיכון לרשנות רפואית ולפגיעה במטופלים אגב טיפול רפואי. הזכרנו את המדינה, אז בואו, הייתי מבקש להרחיב מעט בנושא המדינה. פסק דין מאוד מפורסם, פסק דין פלוני נגד מדינת ישראל, עוסק באדם שבא לקבל טיפול בהזרקות להגדלת איבר המין, כן? לא היה מרוצה ממה שחנן אותו הטבע. ונגרם לו נזק נוראי אגב הטיפול, והוא תובע את הרופא שלו, שזה בסדר, הוא תובע את המכון שבו מבוצע הטיפול, שזה גם בסדר, אבל החידוש הוא שהוא גם תובע את המדינה. והטענה המשפטית שבית המשפט העליון מקבל אותה, אומרת כהאי לישנא. מטופל סביר מסתמך על כך שהמרפאות מבוקרות ומפוקחות על ידי משרד הבריאות, וכאשר הוכח שמשרד הבריאות יתרשל בפיקוח ובמעקב אחר הפעולות המבוצעות באותה מרפאה, אותה רשת מרפאות, בשלב הזה, כשניתנת למדינה הסמכות והיא איננה מיישמת, זוהי רשתנות של המדינה באי מילוי סמכות הפיקוח. עכשיו, ברגע שפסק הדין הזה ניתן, בעצם נפתחנו כאן עולם שלם של תביעות, משום שבשלב הזה, המדינה, כיוון שהיא הרגולטור, ובידה הסמכות, האפשרות להסמיך מרפאות, לתת רישיונות, זה השלב שבו כשהמדינה נותנת את הרישיון וקוראת נזק, מיד השאלה, רגע, איפה היה המפקח, איפה היה הרגולטור, כדי למנוע את הפגיעה שהתרחשה? שוב, זה לא נכון בכל מקרה, אבל בחלק מהתביעות זה בהחלט אפיק ראוי לגרור את המדינה לתוך התביעה, גם, יש לזה כיס עמוק, וגם כי די קל, בחלק מהמקרים, להצביע על הליקוי בפיקוח של המדינה. המדינה גם היא זאת שנותנת הרישיונות, אני מזכיר לכם. אז למדינה יש כוח למנוע רשתנות, כי רופא לא טוב, לא אמור לקבל רישיון, או שאם יש לו רישיון, אפשר לקחת לו את הרישיון. שוב, כוח של הרגולטור. המדינה גם יכולה לתת תמריצים. בתי חולים שהם יותר בטוחים, יכולים לקבל תמריץ חיובי. בתי חולים שהם פחות בטוחים, תמריץ שלילי. ולכן, אם אני רוצה לסכם את התפקיד של המדינה כרגע, ברור שלמדינה יש הרבה מאוד מנופים שיכולים להתמקד בהקטנת הסיכון לפגיעה במטופל. רגולציה, בדיקות, רישיונות וכדומה. וכשהמדינה איננה עושה זאת, וזה לא, שוב, צריך להבין, זה לא מיוחד רק לרשיונות הרפואית, בכל מקום שבו למדינה ניתנת סמכות, פסק דין אורי שתיל, שלמדתם עליו. ועוד, כשלמדינה יש סמכות, היא צריכה לעשות בשימוש. אי שימוש, <coughs> מחדל שווה רשנות. דיברנו על גורמי הרפואה, אז אני רוצה כעת לפרק. גם גורמי הרפואה, כלומר קופות החולים, להם יש תפקיד חשוב מאוד, כי כשקופת חולים מתקשרת עם רופא, עם, עם מכון רנטגן, זה שלב שבו בהתקשרות החוזית, בהתקשרות החוזית, אפשר לוודא שהצד שהמת... השני לחוזה, נוקט באמצעים להקטנת סיכון למטופלים של אותו אותה קופת חולים. קופת החולים, החולים יכולה לעשות ביקורת. מעין ממשלה זוטה, מעין רגולטור זוטה. שהוא בא לבדוק ולבחון, ושוב, בהיעדר פיקוח ובקרה, יוכל להיות רשלנות. פסק דין טייג, בעליון, גם הוא פסק דין מאוד מרשים לנושא זה. מדובר באישה שעוברת ברור ומשלחת למכון חיצוני, והתשובה לא חוזרת חזרה. לרופא, כי זה מכון חיצוני. המכון מסתמך על האישה, האישה לא מביאה את התשובה, ואז בשלב הזה התשובה בסוף לא מגיעה לרופא. הרופא נתבע, ובטח בית המשפט קובע שלרופא אין אחריות, אבל קובע בית המשפט, כי לארגון הבריאות, שלא האחריות הכוללת לטיפול במטופל, היה חייב לוודא את זרימת המידע באופן שלם ומלא. אז הנה לנו שוב. אחריות של קופת החולים לפעילות של מי שעובד אצלה. עכשיו, פה אני אומר עוד נקודה. האחריות של קופת החולים היא יכולה להיות בשני מסלולים. המסלול השכיח הוא האחריות השילוחית. קופת החולים מעסיקה רופא, הרופא מתרשל, תובעים את הרופא ואת קופת החולים כאחריות שילוחית. אבל זה לא מה שאני מדבר עליו. אני מדבר על אחריות ישירה של קופת החולים. למטופל. למה את לא עשית את התפקיד שלך כקופה לדאוג בבקרה, לדאוג לזרימת מידע? זו אחריות ישירה וניתן לתבוע את הקופת החולים בגין הדברים האלו בלי קשר לאחריות השילוחית שהיא תלויה, אתם יודעים, אחריות שילוחית היא תלויה בכוחת רשתנות של השלוח, ושהוא לא חרג מתחום שליחותו. אז אמרנו מדינה, אמרנו... ארגוני בריאות, ואמרנו הרופאים עצמם, שכמובן בנושא של האחריות של הרופא למניעת הנזקים, למניעת הפגיעות, כמובן שכאן אמרנו to air as human, אנחנו מזהים שהרופא בהיותו אנושי הוא עלול לטעות, לכן צריכים להיות מספיק מנגנונים, מספיק איזונים, checks and balances, לבדוק שבאמת אנחנו יודעים לצמצם את מטווח היכולת של הטעות וכיצד עושים את זה. אז כמובן שהיום למשל נושא הדיגיטליזציה מאוד מסייע, המחשוב ברפואה, מאפשר לנו להקפיץ התראות, מאפשר לנו לעצור תהליכים, לא קורה א', ב', ג', למשל, תראה לי שסימנת צד, אין סימון צד בניתוח אורתופדי, אנחנו לא מתקדמים, כל עוד אתה לא מראה לי, כי אני פוחד שתעשה טעות, זה תנתח רגל הפוכה. כלומר, אני עושה את זה באופן דיגיטלי, באופן ידני, אני יוצר שימוש ב... מחשוב, שימוש בנהלי עבודה, שימוש בכללים של ניהול סיכונים, כדי להקטין את הטעות של כל הגורמים אה, אה, שמעורבים בטיפול. כי זה צריך לומר את זה ביושר. חברים, מערכת הרפואה היום היא מאוד מורכבת. תחשבו כמה גורמים מטפלים באדם. מגן דוד אדום לפעמים, קופת חולים, בעל בית חולים אחד, בעל בית חולים שני, בתוך בית חולים הוא רואה 50 אנשי צוות, רופאים, אחיות, פיזיותרפיסטים, דיאטנית, רוקחים, יועצים ועוד ועוד. כמה קל להפיל מקל. תחשבו, באולימפיאדה יש מרוץ שליחים, רק ארבעה חבר'ה בני 18, ארבע שנים מתאמנים, מה לעשות? לרוץ 100 מטר, להעביר לא מקל. תראו לי אולימפיאדה שמקל לא נפל. לטפל בחולה שהוא שמושפז חמישה ימים, בית חולים, רואים אותו כאמור עשרות אנשי צוות, הסיכוי שמקל ייפול, שתהיה טעות, שמידע לא עובר נכון, הוא מאוד גבוה, לכן אנחנו חייבים, בהנחה שאנחנו מבינים את המקור האנושי לטעות, להקטין את הסיכוי על ידי... טיפול בגורם האנושי. ואחרון חביב, הגענו למערכת המשפטית. אמרנו מדינה, אמרנו ארגוני בריאות, אמרנו חברות הביטוח, בפעם הקודמת דיברנו על הרופאים, על המטופלים, וכרגע הגענו למערכת המשפטית. מה התפקיד של המערכת המשפטית בצמצום התופעה של רשות רפואית וכיצד היא עושה זאת? אז כאמור, אנחנו חוזרים לקור, מחצבתנו, כשקור מחצבתנו זה סביב 35-36 לפקודת הנזיקין, שאומר, עשה אדם מעשה שאדם סביר ונבון לא היה עושה באותן נסיבות, או לא עשה מעשה שאדם סביר ונבון היה עושה באותן נסיבות, או שמשלח יד פלוני לא ישתמש במיומנות וכדומה. אז הנה לנו המסגרת המשפטית לקביעת הרשנות הרפואית. נו, כדי לקבוע רשנות, מה צריך להוכיח? כידוע צריך להוכיח שלושה עד ארבעה תנאים, תלוי איך סופרים אותם. צריך להוכיח שיש חובת זהירות, או שאני אכן חייב לך חובת זהירות. שתיים, שחובת הזהירות הזאת הופרה, כלומר, הרופא פעל בסטנדרט פחות מרופא סביר. שלוש, שנגרם נזק, והנזק הוא בגלל הפרת חובת הזהירות. עכשיו אנחנו נעבור על אותם ארבע תנאים בקצרה, ונדגים כל אחד מהם. אז ראשית, קיומה של חובת זהירות. אז קיומה של חובת זהירות, כלומר, אם אני רופא ואני נוסע באוטובוס כל יום לעבודה, ומולי יושב אדם עם גידול באוזן, אחרי ארבע שנים הוא יכול לתבוע אותי, למה לא אמרתי לו על הגידול באוזן? התשובה ברורה היא מה? לא. למה לא? כי אין בינינו יחסי שכנות משפטיים. ולכן, בהיעדר יחסי שכנות משפטיים, לא קמה חובת זהירות. כמובן, תצעקו לי, רגע, מה עם השבועה, אתה רופא, ולהציב ולעזור? זה נכון. אבל היא לא מגיעה כדי קביעת חובה משפטית. החריג למה שאני אומר, הוא כמובן חוק לא תעמוד על דם רעיך, שבו כשיש לאל ידך לסייע, ואתה עומד מנגד ולא מסייע, זה כבר משהו אחר. אבל זה מתי? רק בסיטואציה מאוד דרמטית, מאוד אה, אה, אקוטית, מאוד דחופה. בגידול באוזן במשך ארבע שנים, איננו עולה, איננו עומד בתנאי של חוק לא תעמוד על דם רעיך. אז לכן חובת זהירות, באת לרופא, נוצרה חובת זהירות. נכנסת לבית החולים, נוצרה חובת זהירות. ובשלב הזה, החוזים שנעשים בישראל בין קופות החולים לרופאים, אומרים שכאשר מגיע אדם למרפאה שלך, אינך יכול לסרב לטפל בו. במילים אחרות, כל חבר של הקופה שלנו, יצרנו בחוזה את חובת הזהירות שלך כלפיו לקבל אותו. עדיין ייתכנו מקרים מיוחדים, שוב, ברפואה הדיגיטלית, מה קורה עם רופא שנותן עצה באינטרנט? יש לו אתר. האם נוצר חובת זהירות? אז שוב, לא נפתור, לא נפתור את כל הבעיות עכשיו, אבל נאמר באופן בסיסי שאם הכוונה היא לתת טיפול רפואי, נוצרת חובת זהירות. אם הכוונה היא להעצה כללית, לא נוצרת חובת זהירות, וכמובן, כל, המ... כל הדיסקליימרים, כל אותן uh, תניות פטור שמופיעות באתרים, האתר הזה זה לא מחליף בדיקה רפואית, נוצרו בדיוק מן הטעמים. הת... הללו, לענות על אימייל לבעיה רפואית ספציפית, חברים, רוב הדעות יאמרו שכאן כבר נוצרה חובת זהירות. יפה, אז זה אחד. עוברים לחלק השני וזה הפרת חובת הזהירות. כלומר, פעילות במתחם שהוא לא, סב... הוא לא... הוא לא סביר, לא רופא סביר. פה אני אומר שני דברים, א', לזכור בנזיקין, אנחנו לא עוסקים ברופא המצוין, אנחנו עוסקים ברופא הסביר, הרופא הטוב. ולכן, כשננסה לחפש מהו אותו רופא טוב, מהו אותו רופא סביר, לא נלך לרופא המצטיין. דבר ראשון. דבר שני, המבחן הוא מבחן השקידה, לא מבחן התוצאה, בדיוק כמו בדיני נזיקין. אנחנו לא, לעולם לא שואלים, רגע, נגרם נזק, סימן שאת הרשלנות, אוי ואבוי. לא ככה דנים. אנחנו שנייה לפני שהרופא חותך את האור, שנייה לפני שאנחנו מבצעים את הצילום, שנייה לפני שאנחנו מחליטים על הדיאגנוזה, מקפיאים מצב ושואלים, תגיד, בשלב הזה, הרופא הזה סביר או לא סביר? ואם התשובה היא, הוא סביר, לא מעניין אותנו אם לאחר מכן קורה נזק קולוסלי. כי כן, אנחנו שואלים, שנייה לפני האירוע, האם הבחינה, שמה שהרופא עשה, היה סביר או לא. נו, אז עכשיו, איך קובעים רופא סביר? אז כאן בעצם, בדקות הקרובות, נדבר על קביעת מתחם הרופא הסביר. מהם כלי העזר שיסייעו לנו לקבוע האם הרופא הזה היה סביר או לא? אז, נותן לומר שיש לנו כיום, היו מבחנים ישנים שנפלו, כמו שעל מיקום הרופא, היום יש כמה מבחנים מאוד אה, מקובלים. הראשון הוא ההבחנה בין רופא כללי לרופא מומחה. ככל שאתה מומחה יותר, ובאו אליך כרופא מומחה, הציפייה ממך היא ליותר. כלומר, הסטנדרט שלך הולך ועולה. הקבוצה השנייה של רופאים מומחים ורופאים מתמחים. הרופא המתמחה הוא אותו רופא שלומד להיות רופא מומחה, הרופא המתמחה, לפי איזה סטנדרט נשפוט אותו? האם לפי הרופא המתמחה הסביר או המומחה הסביר? תחשבו רגע, מה אתם אומרים? אז ככה, אם אני אומר לכם שהפגיעה בחולה קרתה בגלל שמתמחה סביר היה עושה את זה, אבל מומחה סביר לא היה עושה. אז בשלב הזה, אם נשפ... נשפוט את המקרה לפי המומחה הסביר, הוא יהיה רשתן. לפי המתמחה הסביר, הוא לא יהיה רשתן. ובכן, בתי המשפט אמרו, בצורה ברורה וכמה וכמה פעמים, שאנחנו לא נבחן לפי מה הרופא, שטיפל מה הרופא שטיפל בו, מה היה המעמד שלו. זה לא מעניין. אנחנו נשאל איזה תפקיד הוא מילא. ואם הוא ממלא תפקיד של רופא גסטרו, אז אנחנו נבחן אותו לפי רופא גסטרו מומחה. ולא אכפת לנו אם הוא כרגע רק בשלב המתמחה. ולמה? כי אתם זוכרים, בדיני נזיקין הפוקוס לא הוא, הפוקוס, המיקוד, הוא לא על המזיק, אלא על הניזוק. ואני זוג, לא אכפת לו מה הסידורים הפנימיים של העבודה בבית החולים. עכשיו זה מתמחה, עכשיו זה מומחה. לא, אני באתי לרפואת מומחים ואני אקבל רפואת מומחים. והסטנדרט שלאורו נבחן את פעילות, את ההתנהלות של הרופא, היא הסטנדרט של הרופא המומחה. הדבר השלישי שחשוב, שח... שעוזר לנו לקבוע את הרף הרופא הסביר, הוא חוות דעת. לפי... סדרי הדין האזרחי, רופא חייב, התובע, סליחה, חייב להגיש, לצרף לתביעתו חוות דעת של רופא מומחה. עכשיו בשלב הזה, כשאתה מביא רופא מומחה, טעות נפוצה אצל עורכי הדין, הם מחפשים את הרופא הכי מוכר, הכי מפורסם, הכי יודע. פה יש סיכון, כי הוא עלול בחוות דעתו להתרחק מהרופא הסביר, ללכת לרופא המצטיין, המעולה. בשלב הזה, עורך הדין שמזמין את חוות הדעת צריך להקפיד לומר לו, אדוני, אתה מומחה, אבל תעגן את חוות הדעת שלך ברופא הסביר. <laughs> ולהפך, אם אתה רופא שמייצג את הנתבעים, אתה אמור לומר, אתה מומחה? Mm, אתה מאוד מומחה? Mm, אז איך מה שאתה אומר רלוונטי לרופא הסביר. כלומר, לנס, לנסות לקעקע את האחריות דרך העובדה שחוות הדעת ניתנת על ידי מישהו מאוד מאוד מקצוען ולכן הוא סוטה כלפי מעלה. מן הרופא הסביר. אם אנחנו מאגמים ביחד את השיקולים הללו של מי הרופא שטיפל, מה התפקיד שאותו ממלא, מה אומרות חוות הדעת, אנחנו מקבלים תמונה של הרופא הסביר. אז הערה אחת, הרפואה מתקדמת מאוד מאוד מהר. כשאנחנו שואלים רופא סביר, צריך ללכת למקום שהרופא הסביר בזמן האירוע הנזיקי. עכשיו, כמובן שהתביעה, העתיק שלנו יכול להגיע שבע שנים לאחר מכן, ובאותו זמן השתנו התפיסות והנהלים וכולי. זה שלב שהוא מאוד בעייתי. גם השופט וגם עורכי הדין מושפעים כבר מההתקדמות. לא הוגן כלפי הרופא המזיק או הנטען שמזיק. חייבים לחזור אחורה לתקופה שבה הרופא טיפל באותו אדם וליצור באמת את המתחם של הרופא הסביר שהיה אז, ולא מה שקורה היום, ולהבדיל, באמת בשוני משאר המקצועות ברפואה, זה מאוד דרמטי, קצב ההתפתחות, לכן חייבים ליצור תמונת מצב שהייתה אז, לחזור לספרים הישנים, לחזור למאמרים הישנים, והנהלים של אז וכדומה. אז הנה לנו, קבענו את רופא, את, את הסטנדרט של הרופא הסביר, נשאר לנו רק את הנזק בקשר סיבתי. הנזקים ברפואה, על פי רוב הנזקים שניתן לאתר אותם, והקושי או החוכמה המשפטית, זה לחבר אותם לחוב... להפר חובת הזהות של הרופא, במילים אחרות. יש לנו כרגע גידול. הרופא לא אחראי לגידול, הגידול מזיק, אבל בהנחה שהרופא עיכב את ההבחנה שלו שנתיים, מהו הנזק שהרופא צריך לשלם? את הגידול או רק את העיכוב בהבחנה של הגידול? והתשובה ברורה שבדיני נזיקין רק את העיכוב שבהבחנה. אבל כמובן שדברים, ברגע שפספסת משהו, נוצר כאן ערבוב. של נזק עוולתי עם נזק לא עוולתי. בשלב הזה יש קושי להפריד ביניהם. אז יש שתי אופציות. אופציה ראשונה זה אומדנה. אני מעריך ש-30% זה מזה, 70% זה מזה, וזה כך קובעים בתי המשפט על דרך האומדנה. הדרך השנייה, והיא הקשה יותר עבור הרופאים בבתי החולים, היא תביעה שאומרת, רגע, בגלל שאי אפשר לדעת, בעצם בית החול, הרופא או בית החולים, יצר נזק ראייתי. כי הוא, אם הוא היה מאבחן בזמן, היינו יודעים מהו הנזק של הגידול, והיינו מפרידים אותו מנזקים אחרים. עכשיו, בגלל שהרופא עשה רשנות, בהתרשלות הוא יצר נזק ראייתי. אה, ah, נזק ראייתי, מה אנחנו, אתם זוכים? מה עושים עם נזק ראייתי? אנחנו מעבירים את נתלי הראייה. ועכשיו, במקום שהחולה יוכיח את הנזק, יצטרך הרופא להוכיח על איזה חלק מהנזק הוא לא אחראי. וזה כמובן... קשה מאוד. אז בנזק, בקשר סיבתי, ברפואה, הערבוב בין המחלות שאנחנו לא אחראים עליהן, הרופאים, הבתי החולים וכולי, לבין הנזקים שהמטפלים שאח... שה... כן אחראים, כי הם יחרו, הם לא יבחנו נכון וכדומה, הוא מאוד מורכב וצריך להפריד ביניהם. אם אני מסכם את מה שאמרנו עד עתה, נאמר שקביעת סטנדרט הרופא הסביר היא הקושי הראשון, זיהוי הנזק הספציפי שנגרם מהרשנות הוא הקושי השני, והקושי האחרון הכללי אה, שהיה מאוד בולט בשנים של 1985 עד 2000 זה שבית המשפט העליון היה מאוד מאוד פרו-טובים. הוא ראה בעין מאוד, אה, אה, נקרא לזה, מפייסת וסלחנית את הפגיעות של הרופאים ורצון לפצות אותם. בית המשפט העליון של השנים האחרונות פחות פרו-טובים, יש אומרים שהוא יותר התמרכז, יותר התאזן, והמבחנים לקביעת רשתנות הפכו להיות מעט יותר אה, אה, קשוחים ונוגשים. לאיפה זה כל זה מביא אותנו? אני חושב שהמקום אחד מאוד ברור. כל אחד מכם, כאזרחים עכשיו, לא כסטודנטים למשפטים שלי, כאזרחים, אתם לא יודעים אם אנחנו נהיה בצד שהיה נפגע או לא נפגע. כולנו נהיה מתישהו חולים, נצטרך טיפול רפואי. ואני חושב שהכיוון היחידי שעושה שכל אל מול העלייה העצומה בגרף המספרי התביעות, הוא ליצור משפ... משטר משפטי של פלטר. פיצוי נפגעי תאונה רפואית ללא הוכחת אשם. ואז נקצר הליכים, ניתן פיצוי שהוא סביר ולא פיצוי מופרך שנותנים היום חלק מהמקרים, ונבטיח לכל אחד פיצוי, כי כיום זאת רולטה, בית משפט, או אם זכית או הפסדת. אני מעדיף שכולם יקבלו פיצוי, אומנם יותר נמוך, אבל פיצוי לכולם. וכך, כאזרחים, כולנו נרוויח יותר. מקווה שעניינתם ונתראה בכיתה. Thank mm -hmm. you.